שלום לזהבה ושירה. שלום זהבה. שלום. מה נשמע דרקולה שלי? מזל טוב. תודה רבה. ביי. מה שלומכם? טוב, טוב. וואו. כולם באו. וואי. אל תסחבו אותי כאילו שאני... למה? זה כבוד עושים לך, מה? זה כמו בחתונה. כן. כל אותה... זהו. היי סבתא, הנה חני. עם ברי. כל היום הולדת. זה שלך. רוצה את זה? לא, לא. שלום. שלום. הנה, כתבי צירה. אני לא מאמינה. איזה יופי לראות אתכם. איזה יופי לשמוח איתך ביום הולדת כבר. אני פה. גם אני מאמינה. לאט רק היינו, אבל לא אמרנו למה שאני אגיד? העיקר שאנחנו, אני מוכנה גם שלוש פעמים. וואו. עוד אמרתי לך שאני ולא אמרתי לך. אני לא סיפרתי לך. בואי שבי וגידו אליי. לא שלום. רגע, אמא, אני מציעה בואי שבי, תפילו לך יום הולדת. בואי שבי וביקשו אליי. רגע, אני רק... רגע, היא רוצה להגיד שלום לכולם. ראית את נוגה? כן. אני מצטערת, אני רואה... כן, אז אני יודעת. שלום. אתה רואה שלא מתחיים מה שקורה? בואי שבי וביקשו אליי. אמא, יש לך פה יום הולדת. אני מפחדת שתקשו. הנה חנצ'יק. חנצ'יק פצ'י. תראו אותי מה יש פה מדרגה. תראי מי בא פה. כל המשפחה של אלון. שלום. אני לתת לך בשיקה. איזה יופי. תודה רבה שבאתם, אבא. כל הכבוד. תביא לי יעלי. חג. מזל טוב. ואורית לא בא? אורית פה. הגיע מזל טוב. איזה יופי. תודה רבה. את רואה, זה משפחה. אפילו שהילדים לא פה, אנחנו נפרעים. זהבה, מזל טוב. מה שלומך? תגיד לי שאימא פה. לא, אמא טיפה מצוננת, היא נשארה בבית. הנה סימונה. איזה יופי, סימונה. ככה, נצלם קצת את סבתא שלו. אבל זה רק, זה בפליי. נכון, זה רק. מה? אתה עושה פה? אם אתה רוצה כמובן. לא, אני תודה.
איזה יופי. את רוצה עוד? זה יופי, התספורת, סבתא. נורא יפה. אבל לא אמרת שהילדים באים. מה? דורון, אני אומרת לי, מי זה? אני אומרת לה, לא, זה דורון, הוא היה במקרה של ארץ וישראל. רגע, אז בואו אליה, אתם תבואו אליה. לא, לא, מזל טוב. אין לך מזל טוב. איזה אני משתדל, אני עובד. יופי, אבל אני לא תספיק הוא מבועל. זה רק חזר לו עכשיו. הוא בדיוק חיפש את הסבתא שלו. צחי מריון. אמא, לקחתי לי לחם. מה ניתן לך? תן לי את הצלחת. מה, הספקת? הוא הגיע מברלין טוב. יש לך צלחת? הנה פאמילה. אבל הנה, חכה. זה בג'ילי, בואי. זה היה במזל טוב. ממש נראה צעירה ויפה. אבל רגע, אמא, אפשר בכלל אחרי לי במטבח עם את רוצה תלכי